אישה יכולה לפרש דברים בצורה שהם רחוקים מהאמת, אבל ככה היא רואה את זה. האישה ביקשה ממך, תעשה לי טובה, קח אותי למקום פלוני אלמוני. אתה עייב, אין לך כוח לזה, רק זה חסר לי. למשל, הסיוט הכי גדול בעולם זה ללכת עם אישה לקניה. זה פשוט לא נעים. לשבת כמו איזה גולם עם עסקיות, זה מתאים לי, זה לא מתאים לי, זה מתאים לי, זה לא מתאים לי, זה... סליחה, אבל באמת, מה אני אגיד לכם? אני לא, לא כיף לי ולא נעים לי, אבל... ואתה אומר לי, אשתך, אשתי היקרה, קחי מונית, עליי, הלוך חזור. אני אשלח לך קבוצה של נשים שיעודדו אותך, רק שחררי אותי, אוקיי? והאישה מפרשת את זה, הוא לא אוהב אותי. הוא לא אוהב אותי. אז עכשיו אני חייב להגיד משהו, קצת לטובת הגברים. נשים יקרות, לא כל פעם שהוא נרדם לפני שהספק לדבר איתו, זה אומר שהוא לא אוהב אותך. באמת, פשוט. להקל לכם, זאת אומרת, יש פעמים שצריך גם לעצור את הסרט. לפעמים אישה נכנסת לאיזה סרט, גם גבר יכול להיכנס לסרט, אבל הגבר עשה טעות של פעם אחת חוסר אכפתיות, אם אתם רוצות הגנה פנימית, הוא כן אוהב אותי, אבל הוא פשוט נרדם. הוא כן אוהב אותי, לא בא לו ללכת לקניון. האמונות הקבועות שכל פעם שהצד השני עושה טעות, אנחנו מפרשים את זה כבר, וזו האמת. כי לפעמים אישה, אישה יש לה בינה יתרה. על זה אמר יוסף, שלמה המלך, יוסף דעת, יוסף מחרוב. כמה שאתה חכם יותר, יותר כואב לפעמים. אדם אין לו הרבה שכל, השתבח שמו לעד, אומר, יש שמש, יש בירה, יש חוף, גן עדן, מה אתה רוצה? כאילו, הוא לא מבין פוליטיקה, לא מבין כלום, אין שכל, אין דאגות. אבל יש בן אדם, הוא חכם מאוד, מתחיל לחשוב, רגע, טילים זה, טילים זה, הוא כל הזמן מחושב, השתבח שמו לעד, זה מצב לא טוב. אישה נכונה בבינה יתרה. שתדעו את זה, בינה יתרה היא מאוד מאוד מסודרת. למשל, נולד הילד, מה הגבר אומר? השתבח שמו לעד, נספר לחבר'ה, נולד לי בן, תה, תה, תה. הגישה, ברית מילה. מה אני לבש לברית מילה? רגד הזה, כן, לא, לא, את זה לבשתי בחג השבועות. טוב, אז אני חייבת ללכת לדאוג. אוקיי. אז ברית מילה, באיזה אולם? נעשה בשר, עוף, דגים, מה אתם אומרים? חלבי? כאילו, 5 דקות אחרי לידה, תירגעי רגע, תנוחי? לא, היא חושבת, מסודרת. יש נשים משתבח שמו לעד שרצות הרבה יותר קדימה. בר מצווה. איפה הבר מצווה? יש נשים שמגיעות לחתונה, ויש נשים משתבח שמו לעד שכבר, מה יקרה אם הוא יתגרש, יחזור הביתה, איך אני אטפל עם בן אדם עם 3 ילדים? אני אומר לכם, זה אמיתי. יש נשים, בגלל שהן מאוד מסודרות, לא, הנורמלי לא מגיעים עד הבר מצווה, אבל עד הברית מילה ועד גיל 11-12, הן מגיעות רחוק. וכתוצאה מכך, בגלל שהיא חושבת הרבה, בגלל שהיא מאוד מסודרת ורוצה הכל בסדר, שהכל יהיה מסודר במחשבות שלה, כאילו עכשיו אני מארח לשבת. נגיד, בא אליי, מישהו אומר לי, אשתי אומרת לי, אנחנו מארחים לשבת. אז מה הגבר חושב? איזה כיף, יהיה בירות, יהיה זה, נשב, נצחק. האישה חושבת, איזה סדינים אני אשים להם בחדר? כל הפרטים. ככה השם ברא אותה, לא חס ושלום, זה ככה השם ברא אותה. היא חושבת הרבה פרטים.